מעט אל תיראו, אנוכי אהלהלהם ואת אפיהם, בעיניהם אותם, וידבר על ליבם. וישב יוסף במצרים, הוא ואת אביו, ויהי יוסף 110 שנים. וירא יוסף לאפרים, בני שלשים, גם בני מהיר בן מנשה, יולדו על ברכי יוסף. ויאמר יוסף אל אחיו, אנוכי מת, ואלוהים פקוד יפקדכם, ואלה הם מן הארץ הזאת, אל הארץ אשר נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב. וישבע יוסף את בני ישראל לאמור, פקוד יזקוף אלוהים מהם, ואל ייתן את עצמותי מזה. וימת יוסף 110 שנים, ויחנתו אותו וישם בארון במצרים.